בעת הזו של שסע בתוך חברה ישראלית בין קיצונים מימין לבין קיצונים משמאל לבין חובשי כיפות וכאלה שהם חילונים, החלטנו, עמותת גולדה מאיר ברביבים במזכירות הקיבוץ הדתי, לקיים שיח מאחד. בואו נאזין ונשמע זה את זה מתוך מתינות, מתוך כבוד הדדי ומתוך רצון לאחד את החברה הישראלית. טוב, ערב טוב לכולם, לקרובים ולרחוקים, לצעירים ויותר בוגרים. כיף שבאתם לערב של שיח, קראנו לו שיח מאחד. בתקופה הזאת של הפילוג ושל הכעסים ושל הקצוות, אנחנו מנסים לחבר את הכל ביחד. והגיעו לכאן אנשים נפלאים לדבר בינם ואיתנו, ואנחנו נהיה הערב הזה מאוד קשובים. אני ברשותכם רוצה לקרוא איזה קטע מתוך מאמר שכתבתי שמתייחס לסיטואציה הזאת ובעיקר לשאלה של הקשר בין הציונות הדתית לנו החילונים. ואני אקרא רק קטע מזה כי זה ארוך. הבנו שאנחנו לא יכולים להסכים. יחד עם זאת הייתה הסכמה שאסור לשלוט על עם אחר ועדיף לחתור לשלום ולהימנע ממלחמות. להגיד תודה ענקית לשרה עברון, מזכ"לית הקיבוץ הדתי. אני ברשותכם מזמין את רונית מלכה שפגשת לפני שבוע. רונית שכלה את בנה בעזה וביקשתי ממנה מאוד שתבוא לומר דברים בפתיחה. רונית, בבקשה. תודה גדולה יגאל. זה בהחלט מאוד מרגש עבורי באופן אישי. אשתדל יותר, בסדר? אומרת שזה מעמד מאוד מאוד מרגש עבורי. רק בשביל ייצוג הנאות, אני מנהלת חטיבה עליונה במקיף עמית בבאר שבע. משתדלת בכל כוחי לעסוק בחינוך ולמשוך את התלמידים בבית הספר שהם באים ממנעד מאוד מאוד רחב ומגוון, סוג של האספקלריה של החברה הישראלית, דתיים, חילוניים, מסורתיים, מכל הבתים, על כל המנעד. ואנחנו בבית הספר מצליחים ליצור שיח מלכד ומחבר, ובפרט מאז הנפילה של בני היקר, שהוא אחד מתוך שלישייה ואח בעצם מתוך 5 ילדים שלנו, שהוא נפל במלחמה בח'אן יונס ב5 לדצמבר, כבר אחרי 11 חודש, לפני ה-12 ולפני ה-13. אז ככה בנימה של הימים המאוד מאתגרים שניצבים לפתחנו, הייתי רוצה לקרוא ולומר כמה דברים. הכל קרה והלכתי, הלכתי כי קרה הכל. דבריה של חנה סנש מהדהדים גם בימים אלו. וכשמנסים לברר את פשר הכל ולעמוד על טיבו של הציווי, אני מוצאת כי זהו קול שמקדש את ערך הערבות ההדדית, שלמרות הכל ועל אף הכל היא טבועה ב-DNA שלנו. זהו קול הקורא לנו להילחם באויבינו כתף אל כתף. אך אותם כתפיים בדיוק הם אלו שיחוללו תיקון חברתי ויכשירו את הקרקע לשיח מלכד ומקרב, למרות ועל אף המרחקים האידיאולוגיים.
מנקודת מבט היסטורית, את זוכרינו ימות עולם, ימים שנלחמנו על האמיתות שלנו, וכל זרם מתבצר באמונתו, מתוך אטימות ויריבות כלפי האחר, סללנו את הדרך לנפילתנו לידי אויב, לאובדן הארץ וליציאה לגלות, שאת דבריה ואת מחיריה אנחנו משלמים עדיין. הערב כאן, בקיבוץ רביבים, אנו צריכים להניף דגל שקורא לחיבורים ולבניית קשרים וליצירת קשרים בין חלקיה השונים בחברה. זו המשימה שלנו, בני הדור הזה. אלו ימי המבחן שלנו, ולטעמי, בבחירות שאנחנו בוחרים, אנחנו בני הדור השלישי, מעצבים מחדש את דמותנו כמדינה ועם. לא די בסטיקר או כרזה שמדברת אחדות. יש כאן קריאה לעשייה ממשית, לבניית תוכנית עבודה, ואולי מכאן נמשיך בקריאה האלוקית לאברהם אבינו שלך לך, שקראנו בשבת הזאת. יציאה מאזור הנוחות למרחב חדש, שיש בו אתגר גדול, אבל הוא מקפל בתוכו את הטוב והנכון לקיומנו. אולי גם נלמד מאברהם איש החסד את היכולת להיות סנגור של כל אדם באשר הוא, ולהנכיח טוב בעולמנו. התבוננות בחיי המחשבה והמעשה של יוני שלי, שנפל במערכה בח'אן יונס, מספרת סיפור. על יופיו כבחור רך בשנים, 23, שהבין את סודם של חיבורים. מעטפת החברים שהייתה לו על כל מורכבותה, והפאזל האנושי המגוון כל כך שהיה סביבו, זהו שיעור בגדולה. כחייל בוגר ישיבה, שהתעקש לשרת דווקא בגדודים, כדי ליצור חיבורים וקשרים עם כלל ישראל על כל גווניו ולבדיו. היוזמה הברוכה הזאת והמעמד המרגש הזה, שמחבר בין כולנו כאן, דומה להנחת אבן פינה, לרעיון שיגדל ויכה שורשים בחברה, ובזאת אמצע מידה של נחמה, כי במותם ציוו לנו את החיים. חיים בהם ננהג כבוד זה בזה, ונרבה באהבת חינם. תודה גדולה לך יגאל צחור, ולכל שעמלו לקיום המפגש הנוכחי, בתפילה גדולה לימים טובים ומאחדים. אני אגיד שתי מילים, קוראים לי שרה עברון, אני חברת סעד, מזכ"לית תנועת הקיבוץ הדתי, ובזכותו של יגאל נפגשנו לפני חודשיים, 3 בבארי, במפגש שחלק מהאנשים שיושבים כאן ישבו אז בבארי. אני אומרת, נפגשנו לראשונה בקיבוץ בארי, במפגש שבו הרוח הזאת של לחבר הונחה על השולחן, ואמרנו, אנחנו חייבים לעשות איזשהו המשך ולהניע. ויגאל לא נח ולא שקט, וגייס את כל האנשים, באמת מנוע גדול, ותודה לך שאנחנו כאן היום. כשחשבתי על הערב הזה ועל מה שנדבר בו, מאוד מאוד היה לי חד עד 7 באוקטובר ומ-7 באוקטובר. עד 7 באוקטובר היינו חברה ישראלית בקו התנגשות, עם רחובות סוערים והרגשה שאולי סוף העולם מבחינתנו משני צדדים של מתרס. ובא 7 באוקטובר, 7 באוקטובר, השבת השחורה, שמחת תורה, איך שלא נקרא לזה, של שנה שעברה, ושם לנו את האמת בפנים. ואנחנו היום ברביבים. רביבים זה מקום בשבילי של חזון. אני מסתכלת על רביבים ושומעת גולדה מאיר. בספר שלה, חיי, My Life, היא כותבת בפרק האחרון, שהוא לא ארוך, הוא אחד הפרקים הקצרים בספר, היא מתארת את מה שקרה בעקבות מלחמת יום הכיפורים. והיא שמה שם משפט מפתח. היא אומרת, לעולם לא נהיה האנשים שהיינו
לפני, ואני רוצה להגיד, 7 באוקטובר. אני אשתדל לעמוד בציפיות. תודה רבה. קודם כל אני חושב שצריך להיזהר מאוד באמת מההנחה שהחברה הישראלית לפני ואחרי 7 באוקטובר היא חברה אחרת לגמרי. היא חברה אחרת, אבל במובן הזה שבעצם הבעיות שנחשפו ב7 באוקטובר היו קיימות במלוא עוצמתן גם לפני 7 באוקטובר. הרי לא היו קיימות, לא היה קורה 7 באוקטובר. כך שבעצם התאריך הזה של 7 באוקטובר רק חשף בפנינו את עוצמתן של הבעיות שבעצם היו קיימות בחברה גם קודם. כמובן לא רק בחברה, יש בעיות שקשורות למערכת הביטחונית, המדינית, אבל לא עליהן באנו לדבר היום, אלא יותר באמת על הבעיות הפנימיות שלנו. אז בהקשר הזה אני באמת רוצה לדבר ולהתמקד בנושא שהוא, אני חושב באמת לב המפגש הזה, וזה אופי הדיאלוג בין נקרא לזה הציונות החילונית והציונות הדתית. יש כאלה שיגידו השמאל הציוני והימין הדתי. זאת אומרת, כשיש ביקורת, וטבעי שיהיה ביקורת, נניח ממחנה חילוני על הציונות הדתית, נניח על תופעות של משיחיות, של קיצוניות בתוך הציונות הדתית, אסור לומר הציונות הדתית המשיחית. מפני שברגע שאנחנו אומרים את הדבר הזה, אנחנו בעצם גורמים גם לגורמים המתונים בתוך הציונות הדתית שקיימים, להינעל בתוך עצמם, להשתבלל, ולא בעצם לבקר, לפחות לא בפומבי, את הגורמים הקיצוניים בתוך המחנה שלהם, כי הם מרגישים מה פתאום עכשיו אנחנו אומרים משת"פים של השמאל שבמילא מבקר את כולנו ובמילא שונא את כולנו, אז אנחנו נשתבלל, והתוצאה היא נבואה שמגשימה את עצמה. כן? אותו ימין מתון לא מבקר את הימין הקיצוני יותר, ואז אומר השמאל, הנה ראיתם שכולם קיצוניים, עובדה שהם לא מבקרים. אבל בעצם זה תהליך של נבואה שמגשימה את עצמה, וכמובן אותו דבר גם להפך בביקורת דתית או ימנית על הכיוון של הציבור החילוני. ודבר אחרון, צריך מאוד להשתדל לשמור על שיח של טיעונים ולא על שיח של תיוגים. זאת אומרת, יש לך עמדה, תטען אותה, תביא אותה במלוא העוצמה, אבל אל תתייג את המחנה השני בכינויים, כי ברגע שאתה מתייג את המחנה השני בכינויים, הוא יתייג אותך, ואנחנו מתחילים, כאילו, התרבות של התיוגים והתרבות של ההכללות היא תרבות שמאוד טובה לגייס אמוציונלית את המחנה שלך. אבל מה שהיא עושה במקביל היא גם מגייסת אמוציונלית את המחנה השני, ואז באמת נוצר שיח אמוציונלי, שיח של עימות במקום שיח של ויכוח ענייני על טובתה של החברה. בגלל שהדברים היו משנה רעיונית, ואת אמרת שאת באה מבית של איזושהי משנה רעיונית, מה את חושבת? יש סיכוי ומה צריך לעשות? קודם כל אני חושבת שיש סיכוי, כי אסור לנו לחשוב שאין סיכוי, כי אחרת אנחנו צריכים לקום וללכת, אם אנחנו לא מאמינים שיש סיכוי. אני כן אגיד שאנחנו צריכים כל הזמן להזכיר לעצמנו איפה היינו לפני 7 באוקטובר, כי מאוד קל לחזור למקומות הצודקים. יהודה עמיחי כתב את זה לפניי, מה קורה לנו כשאנחנו צודקים. ומאוד קל לחזור באמת למקומות ככה, כמו שיאיר אמר, מתייגים. אבל אני חושבת שמה שאנחנו צריכים לעשות זה באמת להזכיר לעצמנו את המאחד. אבל להזכיר לעצמנו לא רק את המאחד הכואב, כי אני מניחה שיש פה די הרבה אוהדי הפועל שביום שישי רעד להם הלב על אוהדי מכבי. לא קרה? אמרתם יאללה, שעולן. אז קודם כל הבנתי שאתם מבינים. אז אני אומרת, אני חושבת שאנחנו צריכים להזכיר לעצמנו את המאחד ואת מה שיש לנו ביחד. ואני חושבת ככה, גם בשיחות שלי ושל שרה על תנועת הקיבוץ הדתי והתנועה הקיבוצית, זה ברור שיש זהויות שאנחנו לא מתכוונים לוותר עליהן. ולכל אחד מאיתנו יש את החלקים שהם חלק ממנו, אבל זה לא אומר שהוא לא יכול להתחבר למקומות מסוימים בזהות של מי שאיתו באותה מדינה. אני חושבת שאם נהיה מספיק חכמים לזכור את המאחד ולא לפסול את אחד את השני על בסיס הזהות הנוספת של כל חלק בחברה שלנו, אז נוכל מתוך המקומות האלה לייצר את השיח. כי אם נשאר רק במקומות שאנחנו יודעים כמה אחרים
ממש ממש טועים במה שהם עושים, ניתקע אם לא רק נידרדר. ואני מאמינה שאני לא לבד פה בתחושה שכל פעם אנחנו מגלים שזה יותר נמוך ממה שחשבנו, ואיך מישהו אמר לי אתמול, כאילו אנחנו במציאות בלי תחתית. אז אני חושבת שיש לנו אחריות עכשיו לשים את התחתית וממנה לעלות. ואני חושבת שערב כזה הוא סוג של אמירה ותקווה. אם אנשים מוכנים לצאת מהבית ולשבת ביחד ולדבר על השיח המאחד, אז נמצא את הנקודות המאחדות בינינו, ואני חושבת שלי בתפקידי היום יש אחריות לזה, לכל אחד מאיתנו, להתחיל לדבר על המאחד ולא רק על השונה, כי בשונה אנחנו ממילא יודעים להתמקד. גיוון האדיר שקיים בחברה הישראלית. זה ערך שאנחנו חייבים מחובתנו לשאוף אליו, ויחד עם זאת האחדות, זאת אומרת היצירה של התמהיל הייחודי שרק בעם היהודי הוא באמת יכול להתקיים, שזה הריבוי של הקבוצות והדעות השונות שאותו אנחנו צריכים לקיים ולשמור. ואני חושב שהשביעי לאוקטובר חידד במידה רבה שיש בינינו, במידה רבה, ללא שום ספק, שיש בינינו אחדות גורל. אבל כדי שאחדות הגורל הזאת תהפוך שברית הגורל הזאת תהפוך לברית ייעוד, זאת עבודה קשה. כי המציאות נוהגת באופן, סוג של צנטריפוגה כזאת. אם לא נעשה כלום, כל אחד מאיתנו יחזור למקום ההתחלתי שלו ויחפש את הדומה לו, ויהיה לו קשה להתחבר לשונה ממנו. אנחנו צריכים לאמול בדבר הזה ולשים לנו את זה כמטרה וכמשימה. תן דוגמה לדברים שאתה עסוק בהם היום, שממש ממחישים את זה, כי אני יודעת שהמחויבות שלך לדברים האלה מאוד גדולה. כן, אז ראשית, גם אני רוצה להגיד שמפגשים מהסוג הזה, גם גדולים וגם קטנים, הם הדרך לבנות את ברית הייעוד הזו, כי כשנפגשים אז אוהבים, וכשנפגשים אז נבנה אמון, וכשנפגשים אז פועלים ביחד. ומה שאנחנו עוסקים בו בעוטף, בעתיד העוטף, זה באמת לחלום חלום משותף, לחלום חזון משותף לשיקום של החבל הארץ שלנו ולשיקום של החברה הישראלית. אני חושב שהעוטף וגם האחים שלנו בצפון זה מיקרו-קוסמוס לחברה הישראלית, גם בהיבט הגיוון וגם בהיבט באמת של גודל המשימה. ואני חושב שאנחנו צריכים להתאחד ולכרוך את עצמנו סביב משימות משמעותיות בעולמות החינוך, בעולמות התעשייה, בעולמות החקלאות וכן הלאה, ולחלום חלומות משותפים ולהיות ביחד. יצירת המרחב המשותף הוא בעיניי המפתח. זאת אומרת, להיות ביחד, לבנות לנו חללים בזמן, שאנחנו, למרות שכן, רתמים פה שכנים ורבבים פה, או כמו אצלנו במרחב סעד והקיבוצים וכפר עזה, לדוגמה באזור, הם, כן, יש חומה. יש גדר מסביב, ואנחנו צריכים לעשות צעד אקטיבי כדי לבנות ולעשות דברים ביחד, ואת הדבר הזה חשוב לשים לנגד עינינו. אני נמצא עם אוכלוסייה של חיילות וחיילים, ושם המרקם חיים הזה קורה באופן טבעי, ביחד, בצורה הרמונית, טובה, בצורה הכי בריאה ואידיאלית שאפשר לדמיין. אגב, אני הגעתי מהצנחנים, הייתי בטוח שיש שם אוכלוסייה של דתיים, ובגדודים המעורבים זה אולי יותר מורכב, אבל גיליתי שדווקא שם זה אפילו קורה באופן טבעי יותר, ופשוט יותר ונעים יותר. אני חושב שהמפתח לחיים האלה נמצא ביכולת שלנו, ואני אומר את זה גם בפרופורציה של 7 באוקטובר ושל השנה שחווינו לפני, שהייתה גם שנה קשה מאוד.
זה יכולת לקבוע מאחד וגם לשים לו כללים, וכללים לנו כחברה, כללים וגבולות. אני בשנת 2003 סיימתי, למדתי בנחלים, ישיבה תיכונית, הגעתי למכינה הקדם צבאית בעצמונה בגוש קטיף, המכינה של הרב רפי פרץ. סיימתי שם במרץ 2005 והתגייסתי. 4 חודשים אחרי שהתגייסתי, הגיעה התנתקות, ולמרות שהיה לי מאוד מאוד קשה, ועולמי הפנימי חרב בהרבה מובנים, בגלל הסתירה הזאת שיאיר היטיב להסביר קודם, היה לי ברור שיש כללים שאני לא שובר, ויש דברים שאני לא עושה, ואני בתוך המדינה הזאת, בתוך הצבא הזה, זה המפקדים שלי, ואני בתוך הדבר הזה. אבל אני חושב שזה סוג של כלל, ועד כמה שהוא, אני אומר עוד פעם, תחת הסטנדרטים הלאומיים, לא האישיים, זה משהו שאנחנו צריכים להחליט אותו, כמו שהחרדים חייבים להתגייס, ואנחנו חייבים להגיד את זה כחברה, גם אם אנחנו עוד לא מצליחים לעשות את זה. האמירה שלנו צריכה להיות ברורה לגבי החובות שלנו, ומה כל אחד צריך לעשות. ואני גם מקבל את זה שמישהו יכול לבוא ולהגיד שצריכים להיות כללים גם, לא יודע, כללים לפן הליברלי או הדמוקרטי, זה נראה לי גם כמו משהו נכון, אבל בטוח שצריכים להיות כללים וגבולות, כי אחרת כל אחד שלוקח איזושהי דעה שהוא חי אותה וצודק בה, אנחנו לא נמצא את המחנה המשותף ולא נצליח לחיות כאן מספיק טוב ביחד, ואנחנו מבינים כיום שאין ברירה ואנחנו חייבים לעשות את זה. ואני אגיד שנייה שהנושא הזה של החיבורים מאוד בנפשי. אני עובדת בתיכון, אני אגיד שפוליטית אני מגיעה מאזור חיוג של גוש אמונים ימינה, כן? האזור המקורי שלי הוא אזור התנחלויות ליד ירושלים. עשיתי מסע עם הדבר הזה, הגעתי כאילו לקצה אחר, ואיפשהו בשנים האחרונות אני חושבת שאני מתמרכזת כזה. אבל אני רוצה להגיד על חיים ביחד, שכמורה בתיכון חילוני, אני מרגישה שהדבר הזה הוא מאוד מאוד קריטי. העניין של לצאת מהאזור נוחות שלנו הוא מין מצע שגדלים עליו דברים נהדרים. אני אתן דוגמה שהשבוע התלמידים שלי היו בסדנה שנקראת אדם בנגב, סדנה שבה הם מכירים קהילות בנגב, והזמנתי אותם לישון אצלנו ברתמים. אז הם ישנו אצלנו ברתמים, עשיתי להם שיחה בערב וראיתי שכמה לא הגיעו. אז כמובן שהלכתי לנזוף בהם, אחרי שהם לא הגיעו לשיחה, ואז גיליתי שמה שהם עשו בזמן הזה, הם הסתובבו בשבילי היישוב. הם ראו שיש עדיין סוכות פנויות. נגיד למי שלא מכיר שברתמים יש אחוזי גיוס נורא גבוהים, והרבה מהגברים, 92%. והרבה מהגברים אינם, והרבה מהסוכות עדיין עומדות, והתלמידים שלי פשוט פרקו סוכות. הסתבר שמישהי שראתה אותם עוברים, חבר'ה גדולים וחזקים, שאלה אותם אם אפשר עזרה, והם אמרו כן, שמחה, ואז הם ראו שגם אצל השכנים יש. מפה לשם הם פשוט פרקו סוכות ועזרו לאנשים שהיו בבית עם הערב, וזה כל כך שימח אותי וריגש אותי, ואמרתי, זה קרה במקרה, זה קרה בגלל שהזמנתי אותם לישון, כי רציתי לספר להם שנייה על הקיום ביישוב דתי, כי תמיד קצת מחרידה אותי העובדה, אנחנו נמצאים גיאוגרפית, התיכון שלי נמצא 5 דקות ממרחבם, אבל המרחב המנטלי הוא כל כך שונה שרבים מהם לא דורכים מעולם במרחבם, שלא לדבר על רתמים, וזה תמיד קצת מציק לי. אז אני חושבת שמפגש, כאילו אני חושבת שהפתרון לדברים יהיה דרך מפגש. יש שיר נורא יפה, תגידי, מתאים עכשיו או זה, אבל כאילו, יש שיר של תשרלי כרמי שנקרא קשב, שיר מוכר על קונכיות, והוא אומר דבר כזה, הוא אומר, קשה לשתי קונכיות לשוחח שיחה של ממש, כל אחת מטה אוזן לים שלה, רק שולח פנינים או סוחר עתיקות יכול לקבוע אותו ים. ואני ממש חושבת שזה מה שקורה, שכל הזמן יש כזה את הקושי בתקשורת, ושבפנים יש דברים כל כך יפים, ושמפגש זה הדרך שזה לקרות. אני אוהבת מאוד את מדד הדיבור של שרית זוסמן, אימא של בן זוסמן זכרונו לברכה, שממש מראה מספרית שדיבור מקטב ומפלג, שייך לאחוזים מאוד קטנים של חברי כנסת, גם ימין וגם משמאל, הם עושים פרסום שבועי בדף הזה, וזה מאוד יפה, כי אתה פתאום קולט שאם יש 10 אנשים שמופיעים שם קבוע, אז יש עוד המון חברי כנסת
שהם לא מכתבים, וזה נותן תקווה בעיניי. תודה לשרה על הפאנל הקודם, תודה למשתתפי הפאנל, היה באמת מעניין, וזה ברור לנו שאנחנו לא יכולים למצות את כל השיח שמתקיים עכשיו בינינו לבין עצמנו, בינינו לבין חברינו, שכנינו, והדילמות שמתרחשות בחברה הישראלית. זה באמת, עוד לפני השביעי לאוקטובר, זה ההבנה שצריך להמשיך להקים את המדינה. וההבנה שלנו, אני לא יודע אם הייתה איזו פגישה מסודרת, אבל אחרי מלחמת 6 הימים, עוד לא קראו לזה אקזיט, אבל בגדול המדינה יצאה לאקזיט. אני עוד לא נולדתי אז, אבל הסיפור היה, אוקיי, שהרגו בחורים כי נגמר, הקמנו 400 יישובים, ניצחנו במלחמה שאף אחד לא חשב, יש לנו 2000 שנות גלות, עבדנו 19 שנים להקים מדינה, אנשים עוד בפוסט טראומה של הרבה דברים, אני לא אומר את זה בהאשמה, ואפשר היה לצאת לאיזושהי הפסקה, חטפנו את מלחמת יום כיפור, עשו חשבון נפש, אבל הוא היה מאוד צבאי ולא אזרחי, גל של עזיבה גדולה, ירידה מהארץ, ומאז אנחנו מפסידים או לא מנצחים במלחמות, מאז כל דבר הפך להיות אנכרוניסטי, מפעל ההתיישבויות, אני אגיד משהו שתתעצבנו אולי חלקכם עליו, עזבו רגע ימין ושמאל, עומד כאיזושהי עשייה התיישבותית, חלוצית, ציונית, שאומרת, רגע, ממשיכים להקים את המדינה, ואתם זוכרים מי התחיל להקים את מפעל ההתנחלויות, כמו שהוא נקרא, זה לא הימין ולא הדתיים, וכשאני מגיע כבן לשני הורים תל אביבים, לאיזו פגישה עם אריק שרון, הוא אומר לי, 15 שנה חיכיתי לך, הייתי בן 22. השתחררתי, הייתי באגוז, השתחררנו, אמרתי, צריך להיות קצין גם באזרחות, והכל התחיל לי בגיל שלכם, החבר'ה של המכינה, גם הייתי יושב ראש מכינת הנגב כמה שנים, לפני ביקש ממני, ואמרתי לו, אני לא זוכר אותך בכיתה ב' לפני 15 שנה. אומר לי, לא, 15 שנים, אף אחד לא הקים יישוב בנגב ובגליל. חיכיתי שמישהו יעשה את זה. ולא האמנתי, ושרצינו לבוא לפה לרמת נגב, אז אתם יודעים מה אמרו לי? אני לא אגיד מי ומאיזה קיבוצים, אמרו לי על גופתנו המתה, דתיים ייכנסו לרמת הנגב. אמרתי, מה זה? לא יכול להיות, רגע לפני, אני בצבא, ביחידה, דרוזים, יהודים, חילונים, דתיים, מי בכלל מדבר על זה? ופתאום אנחנו מגיעים פה לנגב. הייתי בטוח, יאללה, ביחד, הולכים להמשיך להקים את המדינה. וזו הייתה קבלת הפנים, ומשם הלכנו למושבים, אמרו לנו, אתה לא בן ולא נכד ולא נין, תחפש את החברים שלך, אתה לא תיקח אדמה ומים. בעיירות פיתוח בכלל לא הבינו מי משוגע בכלל לעבור מיוזמתו לעיירות פיתוח, כולל ירוחם שאני גר בה היום, וככה גלגלנו להקים יישוב. ואז הקמנו יישוב, חשבנו שזה דבר טוב, אז הגיעו הירוקים והאדומים והכתומים, ואמרו, מה זה להקים יישוב? זה נגד המדינה והאקולוגיה. ואז הבנתי את הסיפור. ארץ ישראל נקנית באישורים ואיסורים וכל מה שאתם רוצים, אבל אם זה לא קשה, כנראה שזה לא מספיק חשוב. אני נראה לי מעריך מדי, אבל אני אסיים רק במשפט אחד, שמבחינתנו, לא סתם קראנו לזה תנועת תור, שעמדנו שם בטרבלינקה בגיל 17 והחלטנו בין הגלישות למסיבות, זה מה שעשיתי בגיל הזה, מה יש לעשות בתל אביב. זה שאני יהודי וישראלי, ודיבר קודם שמר על פרשת לך לך, ואמרת, זה פרשת בר מצווה שלי, שלא ידבר בר מצווה. אז זה הלך לך הזה, וההבנה שאנחנו עבריים, אנחנו צריכים לעשות את המעל ומעבר, אנחנו צריכים גם שכל העולם מעבר אחד, כמו שממש קורה לנו היום, להבין את התפקיד שלנו, לחשוב בסדר גודל, לדבר בסדר גודל, ובעיקר לעשות ולפעול בסדר גודל. היינו קצת מנסים, ואני פה בקיבוץ רביבים, עם האנשים שבזכותם, אני חושב, המדינה והנגב קיים, וזה הדמויות ילדות שלנו, עליכם הסתכלנו ואמרנו, צריך להיות שמה. ואיפשהו נהיינו קטנים ופחדנים, המלחמה הזאת מוכיחה אחרת, ואנחנו בעיקר פוחדים כנראה אחד מהשני, ועם חרדות מטורפים, ולכן אור זה שבאמת יהיה אור, ואור בקצה המדינה, בנגב, בגליל, וזה התפקיד שלנו,
ובכל גיל, גם של הצעירים וגם של מי שעברו פה את גיל ה-30, 60 או 90. אז החיבור האמיתי לכאן באמת לפני כמה חודשים שפנה אליי דוקטור אלון פאוקר, מי שמכיר, בני רוז, חבר בארי, ובעצם ביקש ממני להצטרף אליו ביוזמה שהוא מביא לחיבור בין אנשי הנגב המערבי, בעיקר בארי בני רוז, אבל לא רק, לאנשי גוש עציון. מניח שמכירים הרוב, אבל בעצם קהילת ניר עוז פחות או יותר בחודש מרץ מדי שבוע מתכנסת במוצאי שבת, או מובילה עצרת במוצאי שבת, עצרת לשחרור החטופים. התחילו להגיע לעצרת הזאת יותר ויותר אנשים גם מגוש עציון, כולל דוברים שדיברו בעצרת, והתחיל להיווצר שם משהו. ועד כאן הייתי נחמד, עכשיו אני רגע אהיה קצת פחות נחמד, לפני שאני כאילו, ואעשה את הפרומו לדבר הבא. אני מאוד בעד חיבורים, גלמר, הייתי מזכ"ל השומר הצעיר, עסקנו בזה המון, ואני חושב שזה מאוד חשוב. אנחנו לא בימים רגילים, ואני חושב שחיבור לטובת חיבור כרגע זה לוקסוס שאין לנו. החיבור צריך להיות פרקטי. מה שאנחנו מנסים לעשות בקבוצה של באמת חברים מקיבוצי הנגב המערבי ומגוש עציון זה לנסות ולייצר איזשהו מסמך הסכמות מחדש, שמבחינתי צריכים לחזור לבסיסים של הממלכתיות הישראלית, של הגרעין הקשה של הציונות, שבעיניי מה שאנחנו רואים בשנים האחרונות ברמת ההנהגה זה בריחה ממנה. וזה אוטומטית אומר שלא כולם יהיו איתנו ולא כולם יסכימו. כי אתה מנסה לייצר מרכז ותמיד יהיו שוליים שלא יסכימו, והשוליים האלה קיימים ואנחנו רואים אותם, וזה בגדול המהות של המהלך. אנחנו נמצאים במקום שנותן תקווה. אחרי רצח שלושת הנערים, מבחינתי הייתה נפילה מאוד גדולה בלגיטימציה לשימוש באלימות ובגזענות. אני ראיתי את זה בקבוצות בני הנוער שעליהם אני אפרט עכשיו. שפתאום הדלתות השערים נפתחו. מימיי לא שמעתי קודם משפט שאנשים אמרו לי בקבוצות שאני עומדת איתם, שגזענות היא ערך. אני זוכרת שקודם אמרו, אני לא גזען וכדומה. ופתאום עכשיו ניתה איזושהי לגיטימציה. ומה שקרה ב7 לאוקטובר, לקח את זה למקום אחר לגמרי. התוכנית שלנו היא פיתחה מודל לצמצום אלימות, נחזור בגזענות, אבל מכיוון בדרך אחרת, לא בשאלות המוסריות, שלא טוב, לא נכון, לא צודק להיות אלים או גזען, אלא פשוט לקחנו מה מנבא אלימות וגזענות, שזה כביכול הנגטיב לשיח המאחד שלנו היום. ובדקנו לאורך השנים, סביב מחקרים וסביב כמובן שאלונים שעשינו, מה הגורם לגזענות. בלי זה, בלי להבין את הגורמים, לשנאה בחברה הישראלית, אי אפשר על ידי שיח כזה לשקם את הפער הגדול שנוצר. למשל בתוכניות שלנו לקידום סובלנות, מצאנו כמעט 80 גורמים למה אדם יכול להיות אלים. מדברים אפילו קטנים, נאמר במערכת החינוך שאני הרבה נמצאת שם, למשל מחקרים שמצאו שתלבושת אחידה למשל, זה חלק קטן מתוך הזה, היא מפחיתה אלימות. אני לא יכולה להיכנס לזה למה. אנחנו יודעים שמזג אוויר חם מעודד אלימות. אנחנו יודעים שאקלים, איך אומרים, דקורציה. יש המון מחקרים. משרד החינוך פיתח אגף לבניית בתי ספר שיש בהם רוח יותר מאפשרת. אבל אמרתי, יש 80 גורמים. אני עובדת על הדברים המאוד שניתנים לשינוי, כי אם עד עכשיו מה שאמרתי הוא לא ניתן לשינוי. לדוגמה? כן, למשל, מצאנו שאחד הדברים שפוגעים בשיח המאחד ומקדם אלימות, זה חוסר היכולת לדחות סיפוקים. החוסר היכולת לדחות סיפוקים זו מכה. זה אגב המנבא הראשון לאלימות בכל חברה. אדם שלא יכול לחשוב פעמיים, אלא מוכרח להגיד מיד את מה שהוא חושב או מרגיש את דעתו על מישהו אחר, במקום לחכות קצת, עם מי שכאן יש אנשי הוראה, אז מכירים את בוחן המרשמלו וכדומה, כן, אתם יודעים על היכולת לדחות סיפוקים ומה המנבאים לזה. מה הטוב שיוצא שאדם לומד לדחות סיפוקים? להבדיל איך זה נקרא, יש ספר שנקרא הדיבר ה-11 בחברה הישראלית. מהו הדיבר ה-11?
אל תהיה פרייר. אז הרבה פעמים אני צריכה להתמודד מול זה, חיית סיפוקים, אז אולי אני אראה פרייר. אני עובדת עם קבוצות שונות בחברה הישראלית, המון במערכת החינוך הפורמלית והלא פורמלית. אני מבקשת מאוד להיכנס לאוכלוסיות המוחלשות, או כאלה שהם בנשירה, עוזבים את בית הספר, או עם בעיות התנהגות, ושם, אני רק מסיימת, שם אני מרגישה שהעבודה היא מאוד חשובה. אני אתן לכם דוגמאות, אולי אחר כך איך אנחנו מקדמים שינוי, שמוביל גם לשיח מקדם או שיח מאחד. אז אני רוצה מאוד להסכים, רוני, עם החלק הראשון, מה שאמרת מבחינת על הנקודה שאנחנו מקימים את המדינה, ואני רוצה מאוד לא להסכים עם מהי ההקמה הזאת של המדינה שאנחנו צריכים עכשיו. כי אני חושב ש75 פלוס מינוס שנה, אנחנו עבדנו מאוד מאוד קשה, ומסיבות מאוד מאוד טובות, לבנות את הקומה הפיזית, הביטחונית של המדינה. אבל הגענו למצב, אחרי 75 שנה, שבלי להכניס את הקומה הערכית, מתחת לקומה, לא מעל, מתחת כבסיס לקומה הפיזית, זה בעצם גם הקומה הפיזית התחיל להתפורר. ולכן אני חושב שכמובן צריכים להקים יישובים, אבל אנשים צריכים להבין בשביל מה אני אגור פה ולא במקום אחר. וברית הגורל, כן, הרעיון הזה שאנחנו מאוימים ואנחנו צריכים את המקום הזה, ברית הגורל אחרי 75 שנה זה כבר לא מספיק. זה לא מספיק לנו רק לחיות כדי לחיות וכדי לשרוד וכדי לשרוד כנגד האויבים שלנו. אנחנו חייבים כבר להכניס, אנחנו בשלב הזה של ההיסטוריה, שאם אנחנו לא מכניסים את הקומה של ברית הייעוד, של למה אנחנו פה, מה אנחנו עושים פה בעצם, למה אנחנו רוצים להיות כאן, אז גם כן ברית הגורל מתחיל להתפורר. זה דבר אני חושב שראינו את זה, אני ראיתי את זה בצורה מאוד מובהקת בתקופה של הרפורמה המשפטית או ההפיכה המשטרית, כל אחד לפי המינוח שלו, ופה דווקא אני רוצה להתייחס למשהו ששמר אמר, שמר כבר לא פה, נכון? אז לא יכול להתווכח איתי, בסדר? אני אפסיד. כי אני בעצם, איך שאני הבנתי את הנקודה הזאת של הסרבנות, במרכאות או שלא במרכאות, של האחים לנשק, זה בעצם, בלי להגיד אם זה היה צריך להיות או לא צריך להיות, או להסכים או לא להסכים, זה בעצם אמירה שברית הגורל זה לא מספיק. אנחנו לא מוכנים כבר להילחם בכל צבא יהיה עבור כל מדינה שתהיה. אנחנו מוכנים להילחם בשביל מדינה שאנחנו מרגישים שמייצגת את הערכים שלנו, את המהות שלנו, את הייעוד שלנו. ובעצם קבוצה של אנשים שאומרת, אנחנו רואים שהמדינה הזאת, אם הדבר הזה ימשיך, היא כבר לא תהיה, אולי תהיה מדינה שתגן על הצרכים הביטחוניים, הפיזיים שלנו, אבל זה לא יהיה שלנו. זה בעצם ברית הייעוד. היה לנו אחרי 7 לאוקטובר איזה ירח דבש כזה, שחזרנו לכל הפחדים שלנו הקיומיים ביותר, ואז הביחד ננצח מאוד מאוד, אבל מהר מאוד זה יתפורר. מהר מאוד מאוד, ואנחנו כבר מגלים כמה יש אנשים שעבדו על זה שזה יתפורר. זה כבר לא יכול להחזיק. לא ברית הגורל, ובעצם לא הלאומיות כציר מרכזי. איך יאיר הזכיר קודם, בעצם אני מכיר את הרעיון מהרב קוק, שהוא מדבר על 3 כוחות באומה. הכוח הלאומי, הכוח הדתי, והכוח האוניברסלי או הליברלי. אני מדמיין את זה לא כ3 צירים, אלא כ3 נקודות במשולש. ומה שצריך זה בעצם להחזיק את כולם. זה מה שמחזיק את המורכבות של החברה הישראלית. כי בעצם כשאנחנו מגיעים לברית ייעוד, אז פה באמת צריך מחלוקת. צריך מחלוקת וצריכים לתת מקום למחלוקת. ואם נטשטש את המחלוקות, זה יהיה מאוד מסוכן. זה יהיה מאוד מסוכן. אחרון הדוברים בנגלה הראשונה, הרב אבידן פרידמן,
אני פגשתי אותו באחד ממוצאי השבתות בכרמי גת, מקום שבו כל מוצאי שבת אנשי ניר עוז מפגינים למען החזרת החטופים. אני משתדל להיות שם פעמים רבות. שמעתי את הרב מדבר שם. הוא היה אז באמצע שביתת רעב שלו בירושלים למען שחרור החטופים. אבידן, בבקשה. אני רב, מחנך, אני מלמד במכינה קדם צבאית בירושלים שנקראת חברותה של מכון הרטמן, הרבה שנים מכירים? מכינה מאוד מאוד מיוחדת, כי המכינה, אני חושב, המעורבת ביותר מכל העירובים, כי זה גם בנים וגם בנות וגם דתיים וגם חילונים וגם ישראלים וגם אמריקאים וגם אורתודוקסים וגם רפורמים, אז לפחות בעולם היהודי הכי מעורב שיש. וזה הסיפור מבחינתי האישי של איך אתה חי את החיים, בנבדלות, בנפרדות, או שאנחנו מבינים שאנחנו לא מושלמים, ושאחר גם הוא כמונו יכול להיות לא מושלם. אמרת ציוני דתי קודם, לא יודע אם התכוונת אליי או לרב אבידן, אני לא ציוני דתי. חד משמעית, לא ציוני דתי. מה הבעיה? שאני גם יש בי ציונות וגם יש בי דת, אבל אני הרבה יותר איש נגב רוצה להיות, והרבה דברים אחרים. אז הנקודה הראשונה שלי זה שאני חושב שיש פה עבודה אישית לפני הכל, ושאנחנו מדברים עם מישהו שנראה לנו בצורה מסוימת, ושכל הנוגדנים שלנו מתחילים לעלות, זה העבודה וזה האימון שלנו. אחד. 2, וגם לא אני מקדיש את החיים, מה שאני הבנתי בצבא, זה הניסיון שלי לעשות אותו באזרחות, זה מה האלונקה האזרחית שלנו, בואו ניקח דימויים חיוביים, מה המשימה הלאומית האחת שיכולה לחבר אותנו. אני ככה הגעתי לנגב ולגליל, לא ידעתי שאני הולך לגור פה, להתעסק בהמשך הקמת המדינה. חיפשתי משימה אחת שיכולה לאחד אותנו, שיכולה להגיע לכל אדם בכל מקום, ויכולה לפתור לו את כל האתגרים. ואז הבנתי שזה האדם, וזה אדמה, ושצריך לקחת, כמו שהקימו את הקיבוצים ואת קבוצות ההתיישבות עוד לפני הקיבוצים, בלילה חלמו, לא משנה אם זה היה קומוניזם, אבל איך משנים את העולם, ובבוקר קמו לחרוש ולזרוע ולשמור, גם בלילה לשמור. ואני חושב שזה הסיפור של הנגב והגליל. אם אני רוצה לחזור לקריית שמונה, ולא יהיה פה גל, ותקשיבו טוב למספרים שאני אומר, שלפחות 1,000,000 חבר'ה מגוש דן, כמו ההורים שלי שאחרי גיל 70 עכשיו עוברים לירוחם, יש לי פה גם אח ברתמים, מי שמכיר את אשתו, זה הרופאה של אחות של רביבים, דורית, ועוד אחות שעברה, ועוד אח בגליל, זה צריכה להיות מחלה מדבקת שנקום ומכל הדיבורים נעשה במעשים מהלך שיחבר אותנו. ואז מה זה משנה, ואפשר בזיעה, בדם, ביזע, בדמעות, אפשר להתחבר סביב משימה אחת. זה מה שמסוגל לחבר אותנו. צריכים לקרוא 3 דברים שלדעתי אם היינו חיים בישראל שלפני 30 שנה הם היו מובנים אליהם. אחד, זה שכל מי שהיה אחראי למחדל הזה ייקח עליו אחריות. ייקח עליו אחריות. לא יכול להיות מצב עם כל האתוס הישראלי מבוסס על הדבר הזה. אתם הולכים לצבא עוד שנה, הדבר הראשון שמלמדים אתכם, מי שכאילו המפקד אומר אחריי, בסדר, אני הייתי מזכ"ל השומר הצעיר 8 שנים, 8 שנים הסיוד הכי גדול של כל מזכ"ל תנועת נוער, אני לא צריך לגלות אותו סוד, זה שחס וחלילה יקרה משהו ויערק חניך במפעל של התנועה. בסדר, ואתה עושה, חלק גדול מהיום שלך זה לדאוג שהדבר הזה לא יקרה. ובאותה נשימה שברוך לך שהמשימה הגדולה שלך זה לדאוג שהדבר הזה לא יקרה, גם ברור לך עוד דבר, שאם הדבר הזה קורה זה היום האחרון שלך בתפקיד באופן הזה, זה היום שבו אתה שם את המפתחות, כי אתה נכשלת בתפקיד שלך. והדבר הזה שהוא כאילו צריך להיות מעל כל מוסכמה ומעל כל דיון פוליטי, מישהו בחר להפוך אותו לפוליטי. בסדר? אז זה הדבר הראשון. הדבר השני עוד פעם, הוא קשור לאותו דבר, זה שתהיה חקירה רצינית ויסודית של מה שקרה, כדי שהדבר הזה לא יקרה. כי אם אני רוצה לבוא לגור בניר עוז, אני צריך פעם אחת לדעת שלא אותם אנשים שנכשלו להגן על האנשים שהיו שם, הם אותם אנשים שהמשיכים לנהל את העסק. ופעם שנייה שנערך תחקיר רציני ויסודי, שיבטיח שהדבר הזה לא יקרה שוב. והדבר הכי חשוב,
זה הסיפור של החזרת החטופים, חברים. הסיפור של החזרת החטופים, בעצם האנשים של הנגב המערבי היו האנשים הראשונים שצעקו 15 שנה שהסיפור הזה של שלטון חמאס בעזה לא יכול להמשיך, לא יכול להתקיים, שזה לא פתרון, וסבב אחרי סבב, והם הראשונים שצעקו את זה. והמדינה בחרה להשאיר את חמאס שולט בעזה 15 שנה. למה? בסוף התשובה היא ברורה, המחיר היה גבוה מדי. גם מחיר צבאי, בסדר, של מה זה אומר לכבוש את עזה, שמענו את זה, וגם המחיר המדיני, פוליטי, כי מי ייכנס לשם אחרי ומה היו ההשלכות של זה. ופתאום עכשיו שהמחיר הוא החיים של החברים שלנו, של האנשים שנמצאים שם, וזה כבר מחיר סביר לשלם. אתם מבינים איפה אנחנו חיים? אחד הדברים שלמדתי לאורך השנים בעבודה עם הקבוצות, שאני חייבת לא לחנך אותם לחשוב או להרגיש אחדות. זה לא עזר. מה שלימדתי ושאני חושבת שזה צריך להיות אחד הכיוונים, זה הכבוד לדעה האחרת. שאתה מרגיש ככה כלפי מישהו, איך אתה מתאפק, זוכרים תחיית סיפוקים בסיבוב הראשון, ואתה לא אומר את זה. וזה תהליך שניתן ללמידה, אבל זה מה שאנחנו עושים בתוכניות שפיתחנו. איך אפשר להרגיש שאני לא בדיוק באותו מקום, לא באותה דעה, אבל עדיין לכבד. זה חלק מהזה, זה גם החשיבה הזו שמותר לחשוב אחרת. לא תהיה אחדות, אנחנו שונים. אני עובדת עם קבוצות שבתוך אותה קבוצה, שכביכול הם באים עם משתנים מאוד דומים, השוני הוא נורא. וצריך חלק מהעבודה החינוכית שלצערי בשנים האחרונות התמעטה בתוך החינוך הפורמלי. התוכניות שלנו פעלו בפריסה ארצית. בשנים האחרונות, בגלל שיש איזה נרמול של האלימות, אז פשוט לא מזמינים פה את התוכניות האלה. מנהלי בתי הספר עמדו בתור לקדם תוכניות ואת בכל זאת אופטימית? אני חושבת שחינוך יכול לעזור, אני חושבת שזה קצת מאוחר לגילאים המאוחרים, אבל החינוך בצורה הזו של לחנך לכבוד של השני, אבל מותר לו לחשוב אחרת, איך אני מביע את זה, כן? והרבה פעמים אומרים לי, אבל אני אמיתי. סתם דוגמה שהייתה לא מזמן באחת הקבוצות, פתאום באחת הקבוצות, בחור בן 17 קורא למשתתפת אחרת בקבוצה שמנה. שאלתי אותו, מה הוא מרגיש לדבר? הוא אומר לי, אבל זה נכון, היא באמת שמנה. והתוכנית שלך קוראים תוכנית אמת. ואת יכול צריך להגיד את האמת, כן? יש לנו כל מיני, איך אנחנו בכל זאת מהקטע הזה, שאני רוצה להגיד את האמת, כן? יש לי מאמר בהארץ להגיד את האמת, כן? זה נהיה פתאום עכשיו מאוד, אני כנה מאוד, כן? אני כנה, הם מאוד מעריכים את עצמם על הכנות הפוגעת. אבל אפשר לעשות את זה, אני רואה דברים נפלאים בקבוצות, באמת, וזו עבודה תהליכית, והנה שיתוף של אנשים בוגרים נוספים, אפשר לחולל שינוי ביחס לאחר. תודה לילי. לא להתייחס לזה שיש אנשים מסוימים, יש קבוצות מסוימות בחברה הישראלית שלא מאמינות, לדוגמה, בנקודה האוניברסלית. הם בעיקר רואים את הנקודה הדתית או את הנקודה הלאומית, ובשבילם הנקודה הזאת היא לא כל כך חשובה. אני לא רוצה למחוק אותם, אני לא רוצה לטשטש את הדעה הזאת, אבל כשרוצים לבנות את ברית הייעוד, צריכים א' לתת מקום למחלוקת, אבל אז להבין איפה הקונסנזוס. הקונסנזוס הישראלי כיום ברוב גדול נמצא במקום שאנשים מחזיקים בשלושת הנקודות האלה בכל מיני מדדים. זאת אומרת, אם יש לנו משולש, אז אנשים נמצאים בכל מיני מקומות בתוך המשולש הזה, אבל הרוב המובהק מחזיק בזה. וברגע שיש לך רוב כזה שמחזיק בזה, וזה החוקה, זה הברית הציונית, אז זה בסדר גם כן שיהיו קצת שפיצים לכיוון הזה או לכיוון הזה. אם אתם מבינים, אני כבר מצייר את המגן דוד, כן? יש שפיץ כזה לכיוון כזה, לכיוון כבד, וזה בסדר, אבל צריך להיות שהייעוד שמחזיק אותנו זה משהו בקונסנזוס. מה שאני רואה בקונסנזוס הזה זה בעצם החזקה של שלושת הנקודות האלה, ואני רק אגיד את הרעיון האחרון להתחבר למה שאמרתי קודם. אני באמת רואה שבמאבק, בהכרעה להחזיר את החטופים בעסקה ועכשיו, זה ההגשמה היום של הדבר הזה. כי בעצם, כמו שנאמר, הרוב הישראלי הוא באמת בעד. ויש קצוות שהם לא, וזה בסדר, שיהיו קבוצות שהם לא בעד. אני באמת אומר את זה.
כי אני שנה ומשהו מנהל המון ויכוחים עם אנשים מסביבי, שהם נגד עסקה. ואני יודע, אני מכיר אותם, הם לא מפלצות, הם לא מתנחבלים, הם לא אוכלי דם, הם אנשים טובים, שכנים שלי. והם באמת ובתמים מתנגדים. אני מקבל את זה, אני משלים עם זה. מה שאני לא יכול או לא נכון להשלים איתו בעיניי, זה שקבוצות קצה מחזיקות בכוח פוליטי הרבה מעבר לגודלם היחסי בגלל סיבות פוליטיות. זה הדבר האחרון שאני רוצה להגיד מבחינת הבנייה הזאת, שהדבר המרכזי זה שאנחנו חייבים לבנות את האחדות שלנו על בסיס ערכים. על בסיס ערכים ולא על בסיס אינטרסים פוליטיים. תודה אבידן, דברים כדורבנות, ברורים לחלוטין. אני גם מסכים איתך. פה אורחת שהייתה בתוך תאונת דרכים ובכל זאת עשתה מאמץ להגיע, והבטחתי לה, היא לא שמעה, אז עליזה, אני לא יודע איך תסכמי את הערב ולשמוע, אבל אני אשמח לשמוע את התובנות שלך. אני מאוד מודה לפאנל הזה, הצפתם כל כך הרבה סוגיות, שזה מבחינתי זה אומר דבר אחד, אנחנו חייבים להמשיך בשיח הזה, לא להפסיק אותו, להתווכח, כל אחד יאמר את דעתו. בסך הכל אני יכול להגיד משפט אחד שלפי דעתי כולכם תסכימו, כולם פה הם ציונים, אוהבי המדינה, אוהבי ההתיישבות במדינה, ויודעים שהמעשה צריך להמשיך ולעשות למרות כל מה שעברנו בתקופה האחרונה, ואני מודה לכם על כל הביטוי שלכם ועל כל מה שאמרתם. ועליזה, בואי נותן לך את הזכות, היא כבר תדע מה אמרנו. אז קודם כל ערב טוב לכולם, ואני אחר כך אצטרך להשלים את מה שפספסתי, אבל כבישי ישראל. רגע, מישהו לא מכיר, זאת עליזה בלוך, הייתה ראש עיריית בית שאן. בית שמש. בית שמש, סליחה. אז אני רוצה להגיד ערב טוב. אני יודעת שאנחנו ככה באמצע הלילה, אבל בכל זאת אני אגיד כמה דברים. מחר בערב, לפני 29 שנה, אני מורה צעירה בתיכון גבעת גונן בירושלים, למי שמכיר, בית ספר ברוח ערכי תנועת העבודה, יושבת בבית בסלון ביתי, זה היה מוצאי שבת, ליל 4 בנובמבר, י"ב בחשוון, ויש הודעה בטלוויזיה שיש התנגשות בראש הממשלה. לפחות מי שעבר פה את גיל 18 מכיר את הלילה הזה, כל אחד יודע איפה הוא היה בלילה הזה. שם. אתה היית שם? אז אני הייתי בבית, בסלון של הבית שלי, ולקראת 12 בלילה מצלצלת אליי יהודית שלוי, שניהלה אז את תיכון גבעת גונן, ואמרה לי, אל תשאלי, נרצח ראש הממשלה, אמרתי, איזה טרגדיה. ואז אמרתי לה, את יודעת מה יהודית? אני אז הייתי בגבעת גונן, הייתי חובשת הכובע היחידה בבית הספר. ואמרתי ליהודית, את יודעת מה? זה טרגדיה נוראית. טוב לי שזה לא מישהו חובש כיפה, כי אחרת כל היום הייתי צריכה להסביר. אני לא יודעת למה אמרתי את המשפט הזה, אבל כנראה הבנתי למה אני אומרת אותו. לקח איזה שעתיים שאני אבין שטעיתי, אבל זה היה נורא ברור שבבוקר למחרת, מבין כל האנשים בבית ספר, אני הייתי מורה למתמטיקה, לא רק איזה תלויים, אבל היה מאוד ברור שמי שצריכה לנהל את טקס יום הזיכרון לרצח רבין זאת עליזה בלוך. כי אני צריכה עכשיו להסביר שזאת לא אני, היוזמת, המארגנת. אני מדברת איתכם על אירוע, השבוע לפני כמעט 30 שנה. 29 שנים. כן. ולמה אני בוחרת לספר את זה? א', אני עדיין בטראומה של המחשבה, ועל זה שלקח לי כמה שנים להשתחרר מהצורך להסביר שאני לא רק לא יזמתי את הרצח, אני מתנגדת לו, אני חושבת שזה דבר נורא, אבל בסביבה שבו הסתובבתי,
אני הצגתי משהו שאנשים חשבו שזה חלק ממה שאני צריכה להסביר שאני לא. לימים, הילדים שלי למדו בבית ספר ממלכתי דתי, ובבית ספר הממלכתי הדתי שבו הילדים שלי למדו, אני ניהלתי את ברנקו וייס בבית שמש. יום רצח רבין זה היה סוג של יום כיפור, חולצות לבנות, עומדים דום, צפירה, עניינים. אני גם זוכרת שהיה לי תלמיד שלימים היה בתפקיד מאוד בכיר בתעשייה, שאמר לי, גם הכניסו את יגאל עמיר לכלא ואנחנו גם עומדים דום, אבל הילדים שלי שלמדו בממלכתי דתי, היה לי את כל רצף הממלכתי דתי אצל ילדיי, היה לי את הילדים שלא הכירו את יום רצח רבין, אמא שלהם לא הייתה מנהלת בית ספר וזה היה חלק מההוויה התרבותית שלי, היה לי ילדים שזה היה יום הזיכרון לרחל אמנו, אהבת חינם וכולי, ובשנים האחרונות זה יום השנה למותו של הרב עובדיה יוסף. עכשיו, למה אני מספרת את זה? א', כדי להבין שבסוף את הנרטיב אנחנו קובעים בכיתה, בבית ספר, וזה תאריך אחד, אני יכולה עכשיו לעבור איתכם על הרבה תאריכים, אבל זה תאריך חקוק שמספר אולי חלק מהסיפור. אז מי קובע מה זה הזהות הישראלית? מה זה אומר? האם רחל אמנו היא חלק מהזהות הישראלית שלנו? האם העובדה שאני מציינת רצח רבין זה אומר משהו על התפיסה הפוליטית שלי, או שזה איזו עמדה ערכית לגבי משילות בישראל? האם אפשר גם וגם? האם אני צריך לבחור לציין ביום הזה את רחל אמנו או את רבין? אני יכולה את שניהם? מה המקום הזה? עכשיו, זה כאילו שאלה סמנטית על ציון של תאריך, אבל זה אולי אומר את הסיפור. אני חושבת שמדינת ישראל עוברת עכשיו תהליך שחשוב לי להגיד איפה אני רואה את הדבר הזה, במעבר שלנו בין המקום שבו היה בן גוריון שדיבר על תפיסת כור ההיתוך. היינו מאוד ברורים, יש ישראלי חדש, כולנו צריכים להיות אותו דבר. אני בת להורים שעלו ממרוקו, יש לי מלא לספר לכם על הפנקס האדום ועל כור ההיתוך ועל מה רצו שסבתא שלי תלבש ותגיד כעולה ממרוקו, אבל זה היה תקופת כור ההיתוך. יש דרך אחת להיות ישראלי, כולנו צריכים להתיישר. אחרי ריב השפות ב-53 וכל מה שהיה, לא ריב השפות, ריב החינוך, חוק חינוך, לאט לאט עם השנים עברנו לשפה של רב תרבותיות, של להגיד יש מקום וחגים שונים ותרבויות שונות, וכל אחד צריך את המקום שלו, וישראל היא רב תרבותית ויש לזה הרבה מקום. אידיאל מאוד מאוד יפה, שכמו שכור ההיתוך נכשל כי אי אפשר להגיד כולם אותו דבר, גם הרב תרבותיות במידה מסוימת הביא אותנו למקום מאוד קשה, כי בעצם הרב תרבותיות הפכה לזהות פוליטית, אתה מצביע בפוליטיקה על בסיס התרבות שלך, אתה חוגג את התאריכים של התרבות שלך, אנחנו במאבקי כוח איזה תרבות מנצחת או לא מנצחת, ואני מרגישה שהיום, וזו הסיבה שחשוב לי להגיע עד לכאן כדי להגיד את המשפט הבא, אני מרגישה שהיום אנחנו צריכים לעשות הקפיצת מדרגה. אני שמעתי שדיברו פה על בחירות לא בחירות, אני חושבת שהקפיצת מדרגה שאנחנו צריכים לעבור היום זה לעבור לשלב השלישי, מכור ההיתוך לרב תרבותיות, לשלב של חידוש החוזה, בעצם להגיד זהו, אנחנו עכשיו במקום אחר, אנחנו במקום של לדבר על הסכמות, הבנו שיש פה רב תרבותיות, הבנו שאף אחד לא הולך ללכת מפה, הבנו שיש המון דרכים להיות ישראלי מדהים, מדהים, אין לאף אחד מונופול על הישראליות, אבל עכשיו השלב השלישי שהוא עבודה עמוקה של כולנו, איך אנחנו מייצרים מציאות שאומרת, אנחנו מייצרים פה הסכמות והבנות, ואנחנו מספיק חזקים בשביל לנהל פשרות. אני מחזיקה מעצמי מאוד קיצונית במתינות שלי, ואני חושבת שהמשימה שלנו כרגע זה לייצר מחדש את החוזה החדש, לא בכיפופי ידיים, לא בממשלות של 61 מנדטים, לא מי יותר חזק ולא מי יפעיל לחץ, ולא משנה אם הסוגיה היא חינוך ממלכתי, גיוס חרדים, תעסוקה, רפורמה משפטית, יש לנו 17,000 נושאים לריב עליהם. זאת המשימה כרגע, היא משימה קשה, היא משימה מורכבת, אבל זה השלב, וכנראה זה חלק מהשלבים של גיל ההתבגרות. אני כאילו מרגישה שאנחנו צריכים לבנות הזוגיות המחודשת של החברה הישראלית,
זה כמו זוג שהתחתן בגיל 20, בינתיים נולדו ילדים, ויש פצעים בפנים, ויש קרס, ויש משקפיים, וצריך להתחיל להתאהב מההתחלה, ולעבוד על זה. זה לא יקרה מעצמו. צריך לשבור את המוסכמות שהיינו רגילים לדבר בהם, ולהגיד, בואו נפתח את זה עכשיו. ואנחנו רוצים בסוף שהילדים שלנו והנכדים שלנו ירגישו שזה הבית שלהם. ואני אומרת את זה כרגע באמת כאימא לילד ברפיח וחתן בלבנון, ואני אומרת את זה באופן מאוד עמוק. א', שיחזרו בשלום כולם, ושחטופים יחזרו הביתה בשלום, זה באמת לפני הכל. אבל הילדים שלנו בעזה כרגע, והילדים שלנו, החתנים, הקלות, כל אחד, אין פה מישהו שאני מעריכה שאין לו מישהו שהוא מכיר, שהיה או שיהיה, הם יודעים מצוין על מה הם נלחמים. הם יודעים מצוין על מה הם נלחמים. הם לא נלחמים בשביל הקיבוצניקים או בשביל הבאר שבעים. הם לא נלחמים בשביל חופשי הכיפה או חופשי הכיפה השקופה. הם לא נלחמים בשביל המרוקאים או האשכנזים. הם נלחמים בשבילנו כציבור. ואני מרגישה שאת רמת המחויבות שהצלחנו לייצר בשדה הקרב, היא לא פשוטה, אנחנו צריכים להביא הנה לחיים האזרחיים ולהבין שמה שאנחנו עושים, אנחנו צריכים להפסיק לדבר על אני נלחם על הבייס שלי, אני לא יודעת מי זה הבייס שלי, אלא באמת לייצר חוזה חדש שאומר את הרמת לחיתות ואת המחויבות שיש לנו שם, אנחנו צריכים להביא הנה לחיים האזרחיים. אני לא חושבת שזאת משימה קלה, אני לא חושבת שאנחנו יכולים לבנות על הכנסת שתעשה את זה בשבילנו, אני חושבת שזאת משימה שלנו. כל אחד בפני עצמו צריך להגיד לעצמו מה אני עושה כדי לבנות את הגשר. יש לנו הרבה קשרים לבנות אותם, שידרשו מאיתנו מאמץ גדול מאוד, זה לא יקרה ברגע. ובזוגיות, אתם יודעים, בטיפול זוגי עולים כל הפצעים, ועולים כל המאבקים, ואי אפשר לטשטש את זה. אז היו תקופות שהיה נוח לשים קצת פלסטרים, והיו תקופות שאמרנו להתעלל. הנה הגענו לשלב שזהו, אין מה לשים פלסטר על המוגלה. להוציא את הפלסטר, לנקות, לשים תחבושת נקייה אחר כך, ולהתקדם הלאה. ואני בטוחה שאנחנו יכולים לבנות זוגיות נהדרת. אני בטוחה בזה. אני אגיד שאני בחרתי לחיות בעיר הכי מגוונת שיש, מתוך בחירה. אני לא נולדתי בבית שמש, אבל הבחירה המודעת שלי לגדול שם ולגדל שם את ילדיי הייתה בפירוש כי רציתי שהם יגדלו לתוך המורכבות הזו. כי רציתי שהם יכירו אנשים ששונים מהם. לי היה מאוד חשוב שהילד שלי ילמד עם ילד אתיופי בכיתה. היה לי חשוב שלמרות שאני חובשת כובע, שהילדים שלי יראו מכונית נוסעת בשבת ויראו חרדי, ושימו לב שבסוף אין קרניים. כאילו, חלקנו מעצבנים, חלקנו נחמדים, אבל בסוף אין לנו קרניים לאף אחד. ואני מאמינה שהטוב בסוף מנצח. ואני חושבת שבכל מקום יש טוב, אנחנו פשוט צריכים להתחנך לראות אותו ולעשות את הטוב, ולכתוב לעצמנו מחדש את החוזה של השותפות שלנו.